רוצה להגיד את הדברים שלי אוף דה ריקורד, לא לתוך המיקרופון. זאת המלחמה הראשונה שלי. אני חשבתי שאני צריך לספר את הסיפור של הפחד, כי זו הייתה המלחמה למעשה. אם היו אזרחים, אז צריך להרוג, לא צריך להרוג. אז לא חשבתי, אמרתי, להרוג, כל מי שרואים הורגים. המבצע שהוטל עלינו לבצע זה פינוי התושבים. אתה לוקח את הערבי הזה והופך אותו לפליט, פשוט מגרש אותו משם. יש לי הרגשה שהמלחמה הזו סיבכה אותם סיבוך כזה, שיהיה לנו קשה מאוד לצאת ממנו.